שלום, כאן התוכנית שמתקראת לכאורה ריקלין ושות', אך למעשה זה לינו ריקלין. היום אני שימון ואתה אירית, לימיני כאן גלעד צביק שהוא יגיש איתי את התוכנית. חבודו לי, כן? ועורך הדין שמחה רוטמן מהתנועה למשילות הדמוקרטיה. ואנחנו נתחיל בסקירת הציוצים בטוויטר, כי זה מה שאנחנו עושים תמיד כשאנחנו מתכנסים פה בכיכר. קודם כל אנחנו נראה את ידיעה החמה של היום בשיעור במדע המדינה על סוגיות בדמוקרטיה, משטרו של בנימין נתניהו והאם הוא דיקטטור בסגנון פינושה בחוג נדמה לי מדע המדינה באוניברסיטה העברית. בואו נראה מה קרה כשהמרצה גייל טלשיר אמרה איזה משהו לגבי משהו בטח חיובי, לא? זהו, לא ברור, לא ברור, לא ברור, ונראה מה קרה לתלמידים שהיו בזום. הפתעה. כי החשש הגדול זה שאם המשותפת ירוצו בנפרד, הם לא עברו אחוז חסימה. אני בן הזוג של נועה, אני סטודנט גם כן בעברית, בפקולטה למדעי הרוח, ואני הייתי חייב רק להעיר איזה משהו קצר, ואני... ואחר כך בואו נראה, העניין כמובן עורר שערה איומה, איך יכול להיות שמישהו מתפרץ לשיעור בזום, ובואו נראה מה כתוב על האירוע המחריד הזה באתר שיחה מקומית. אורח לא קראו! אבנר נתניהו התפרץ לשיעור באוניברסיטה. בנו של ראש הממשלה אינו תלמיד בקורס שבו משתתפת בת זוגו. הוא פשוט נדחף והתחיל ללהג את דעתו. זו חוצפה לא נורמלית, אמרה סטודנטית שהשתתפה בשיעור שעסק בממשלות נתניהו. המרצה, לא זיהיתי במי מדובר. אני רוצה לומר קודם כל, אם יצא לכם להיות בזום ולראות אנשים בזום, זה שמישהו נכנס כדי להשתתף בשיעור זה דבר מאוד נדיר, כן? הרבה פעמים זה אנשים ששרועים להם במחלצות בית, שוכבים על הספה ועושים טובה שהם משתתפים. אני מזהה פגיעה בחופש האקדמי, אני לא יודע, כשבנו של ראש הממשלה ככה מתערב בשיעור באוניברסיטה, באמת, זה חייב לומר, העיסוק הזה הוא... יש פה משהו קצת... יצא מאיזה פרופורציה אחת או שתיים. עכשיו, אני לא יודעת אם אתם ראיתם ציוץ של מיכאל האוזר טוב, שאמר כאילו, סליחה, יש מרצה שעושה קורס על ממשלות נתניהו, ולא מזהה את אבנר נתניהו שנכנס לשם. כן, זה כשל אקדמי קל. כן. אבל בואו לא נצחק, זה נושא מאוד רציני ומאוד חמור, לא? שככה נדחפים לשיעור, בלי לבקש רשות, בלי לבקש אישור, זה נראה לי... זה דיניין, זה דיניין על העולם... כן, יש פה זה. תיק 7,000 לדעתי. זה 7,000 ו-8,000 ביחד. אז אתם מריצים דחקות, אבל אני חושבת שאני יכולה לחצוב מזה תובנה עמוקה יותר. הרי יש איזה משהו כשמלמדים דברים באקדמי, ברמה האקדמית, אתה באמת חושב, זה העולם שלך. בעיניי זה היה מפתיע אם היא כן הייתה מזהה את אבנר נתניהו, כי הם חוקרים איזה נושא שהוא לא מעבדתי, הוא של החיים, ואז זה נכנס לכל מיני קונספטים כאלה, וזה שאתה דן בהם באיזו סביבה סטרילית, ואתה מסיק מסקנות סטריליות וכאלה, ואז פתאום, שמעי, יש לך בקורס מישהי שהיא בת הזוג של הבן של ראש הממשלה, של הנושא המחקר האקדמי. זה מעניין. כן. כן. לאמת וזה. נכון. עכשיו, מה שמדהים זה לא רק המרצה, הרי הסיפור הזה כנראה הגיע מאחת התלמידות, זאת אחת מאלה שהזדעזעו ואמרו שזה היום ונורא. אז איפה הסקרנות האקדמית? כאילו, איפה העניין של, אוקיי, מישהו מאתגר אותי, בואו נראה מה יש לצד השני לומר. אני לא יודע כמה אנשים שמזדהים עם העמדות של אבנר נתניהו נמצאים בקורס הזה, כן? אבל זה לא מעניין לראות מה יש לצד השני לומר, במיוחד שזה ממקור ראשון. נכון, הוא יכול להתמצא. זה כמו שתחשוב בחוג ללימודי ספרות, פתאום קם שייקספיר מהקבר ואומר, לא, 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 האמת היא שלא התכוונתי לזה, ואז אומרים לו, מה אתה מתפרץ לזום? מה אתה מתערב? כן, מה אתה מתערב? זה ברור. בואו נראה עוד ציוץ, הפעם פוסט של שפי פז, שלדעתי מציינת 34 ימים למעצר הבית שלה. לא, אנחנו עכשיו לא פה? זה מוחמד בקרי. עכשיו יש את... כן, אנחנו רוצים קודם את שפי פז, מוחמד בקרי נתייחס אליו בהרחבה רבה יותר, כן. שפי פז, היום ה-34 לשלילת חירותי, מי העלה בדעתו ששיחות וואטסאפ הן עבירה פלילית וריסוס גרפיטי הוא עילה למעצר?
במסגרת הקשר ולשם קידומו נהגו הנאשמים לשוחח ולהתכתב במכשירים הניידים שלהם, וזאת בין היתר לטובת תאום מפגשים לצורך ריסוס כתובות גרפיטי והדבקת מודעות, החלפת רעיונות ועוד. על זה 34 במעצר. זה נראה לי שהחלפת רעיונות זה החלק הכי מסוכן. אנחנו יודעים שהיום זה הדבר שבאמת צריך להילחם בו הכי הרבה, היכולת להחליף רעיונות גרפיטי, זה שנייה בצד, אבל זה הסכנה האמיתית. על זה גם חוסמים חשבונות טוויטר וחשבונות פייסבוק, אם חס ושלום אתה תחשף לרעיונות, אנחנו ראינו את זה גם בהדלפות ממתי טוויטר. אז הנה גם משטרת ישראל תורמת את חלקה לעצירת הפעולה המסוכנת בדמוקרטיה שנקראת החלפת רעיונות. אפשר יהיה אולי לדבר אחר כך על איך גם בבית המשפט העליון חוסמים החלפת רעיונות בצורה יעילה בדיונים. כן, וגם שאין התגייסות, אם מדברים על ארגוני זכויות אדם וזכויות אזרח, הדבר הזה עובר בשקט גמור מעצר הבית הזה. להפך, חוגגים את זה, כי שפי תכננה לתקוע נעצים באפריקאים מסכנים. בואו, זה באמת לא נושא מצחיק. את תקרב את המיקרופון, אליך. סליחה, סליחה, 34 ימים במעצר בית, בעצם הנחיתו עליה, שאמור להיות עד תום ההליכים, שלך תדע כמה זמן. כן, אנחנו יודעים שלמשל לפני 10 שנים נרצחה ישראלית על ידי מסתנן. המסתנן הוא היום חופשי ברחובות, כן, אחרי שהוא השתחרר. הוא כבר לא מסוכן, אין כבר מסוכנות. שפי פז היא מסוכנת. עכשיו באמת זה נושא שמאגד בתוכו המון מאפיינים שהם בעצם מלחמה של הימין, אכיפה בררנית באופן על סטרואידים, מה שנקרא. כן, אם שונאים אותך, אז שונאים אותך, אז יראו לך את זה. בהחלט, וחדירה לפרטיות, כמו ששפי אמרה, זה בעצם התכתבות וואטסאפ. עכשיו, אני מניח שאם היו מחזירים אותה לאחור, כנראה הייתה מוותרת על ההתכתבות הזו, כן? אבל לכל אחד מאיתנו יש התכתבויות וואטסאפ, שיחות פנימיות שמנהלים עם חברים, עם מכרים, ושהן משולחות רסן באופן טבעי. וכן, ופשוט חדרו לה לטלפון, ועל בסיס ההתכתבות הזו, והחליטו שזה קשירת קשר. כן, זה לא שיש לה איזשהו עבר שהיא נקטה באלימות, להפך, אנחנו רואים את כל התיעודים שלה, כן, המשטרה נהגה כלפי הבעלים. המשטרה והמסתננים. הם הופכים פה את היוצרות, הופכים את הקורבן לתוקפן, ואני חושב שזה אירוע מכונן ודרמטי, ואנחנו צריכים להיות מאחורי שפי בסיפור הזה. אז הנה אנחנו מאחורי, אבל עכשיו חייבים לדבר קצת על דרמה פוליטית. מצטרף חדש למפלגת תקווה חדשה, שזה דוד אלחיאני. בוא נראה את הציוץ. ברוך הבא לתקווה חדשה, דוד אלחיאני, ראש מועצת בקעת הירדן ויושב ראש מועצת ישע. זה גדעון סער מברך אותו. מי הכי פוליטי ובין פה, בין שניכם, שיכול להסביר את מהות הקשר בין השניים האלה? שמחה אולי? צביק, יאללה. תראה, אני חושב שזה אקורד סיום לתקופה מאוד מאוד רעה מצד אלחיאני ומועצת ישע. אנחנו יודעים שבעצם טראמפ הרי רצה להכיל ריבונות. אנחנו יודעים שגנץ ואשכנזי סיכלו את זה, אבל היה להם עוזר, והעוזר זה דוד אלחיאני, מנכ״ל מועצת ישע, שהוא לא הסתפק רק בלהגיד, טוב, התוכנית של טראמפ היא בסופו של דבר לא טובה, נניח, לגיטימי. אנחנו מדברים על, הוא האשים אותו באנטישמיות, בזה שכל ההסכם עם האמירויות זה בעצם בשביל לעשות כסף עם ה-F-35, בעצם אימץ את כל הנרטיב של השמאל. הוא אמר כבר שהיה עדיף אובמה על פני טראמפ, ואנחנו יודעים, עוד מעט נשוחח על זה לגבי גדעון סער. זה אלה שקיבלו מכונית חדשה במתנה ושאלו, אבל למה זה לא צי של מכוניות פרארי? כן, אבל שזה על חשבוננו. כן, אני לא חושב שממשל ביידן יסכים לספח. אני חושב. לא נראה לי. לא נראה לי שתל אביב, שאנשים שם חושבים שזה תל אביב של ישראל. לא נראה לי. כן, בואו נעבור הלאה. יש לנו את השערוריה העיתונאית של עיתונאי מעריב בן כספית, שהתברר שהוא אחד המקורות של המשטרה, היה מקליט מקורות שלו ומעביר את זה למשטרה, ואז עושה על זה כתבה, ואז לוחץ על המשטרה ולפרקליטות למה לא מתחילים לחקור. ישראל בלק, אני משערת שזה שם בדוי, אומר בן כספי צריך לעבוד בהמודיע. תשמע, אני חשבתי על הסוגיה הזאת ואמרתי בעצם מה פה לא בסדר. בן אדם הוא רוצה לחשוף שחיתויות, אז הוא מגלה דברים, והוא מרגיש שכתבה בעיתון לא מספיקה, אז הוא מודיע על זה למשטרה שיחקרו. אחרי זה חשבתי,
האמת היא שאני לא בטוחה שזה באמת הסיפור, ובעיקר שנראה שהחלה חקירה בענייני נתניהו הרבה הרבה לפני שהתקבל אישור, בגלל שאת כספית היה ראש החץ של זה. אתה קורא חלק מהתמלילים של החקירה של כספית, על פניו זה נראה פעולת החקירה הראשונה בתיק 1000, לפחות מהמסמכים שקיבלו פרקליטי נתניהו, וזה הזוי, אתה רואה את כספית, הוא אומר שם, שמעתי, אמרו לי שמילצ'ן נתן מתנות, ואם רוצים לדבר עם נתניהו, צריך להביא לו מתנות, אבל אני שמעתי מכל מיני מקורות, לא משהו ספציפי, ואתה אומר, זה הבסיס. זה הבסיס. פתחו חקירה, כן. זה הבסיס שאחרי זה פתחו את חקירה, מה שהתברר כתיק 1000, והסיפור הזה באמת עם גרסטל, אני חושב, אני חושב שזה מדהים, בתור עיתונאי שמדבר עם מקורות, מה יש לך חוץ מהאמון? הרי הדבר הראשון שאומרים לך, מקורות, אתה שומר עליי, כן? זה בעילום שם, כן? אתה לא, אתה לא חושף אותי, כאילו זה הדבר הכי בסיסי. אבל הוא חושף שחיתויות, תשמע, זה חושף מקורות. עיתונאי עם מטרה, כן, סליחה. לא, הנושא הזה של באמת, אפשר לראות את הקו ואת ההיעדר המוחלט של הצהרה, גילוי נאות, משהו. כלומר, אתה נתת את המידע, אתה תוקף את המשטרה על זה שהיא לא עושה שום דבר במידע, אתה מלווה את החקירה עוד מראשיתה. עכשיו, יותר מזה, חלק מהדברים יצא עליהם תעודות חיסיון, ולכאורה העדות, שמה שנקרא העדות ההלבנה, כמובן היא מתאה. עכשיו, קיבלת, לפי הפרסום של גרינצייג, צריך לומר, בגלובס, פרסום בעיניי מהמם, אני, אגב, אבל את יודעת מה, הנקודה הכי חשובה שם? כן. מספרים שם על החקירה של גרסטל. ודינה זילבר אומרת שהיא הייתה נציבת הביקורת על הפרקליטות. היא התבטאה כנגד שי ניצן, כפי שאף אחד עד אליה, וכנראה גם אחריה לא העז, אולי כנראה היא הייתה יחידה שהוא לא מחזיק בגרון או משהו, היא, יש לו בעיה עם אמירת אמת, הוא לא ראוי להיות פרקליט מדינה, היה קרב ראש בראש. אבל היא חוסלה, הוא השבית את הפרקליטות. חוסלה זה טוב ויפה, אבל דינה זילבר, נציבת ניגוד העניינים של מדינת ישראל, אמרה שאין שום בעיה ששי ניצן יהיה זה החוקר שיהיה אחראי על התיק של גרסטל, אויבתו באמת המושבת. עכשיו, אם זה לא ניגוד עניינים, אני כבר לא יודע מה זה ניגוד עניינים. זה כי אתה לא רואה את התמונה הרחבה. יכול להיות. זה הבעיה. או שזה לא אותו דבר. זה, או, יכול להיות. כן. עכשיו, עוד עניין, כפי שאנחנו יודעים, אנחנו נמצאים, אני מקווה שאנחנו נראה עכשיו כמה הערות על היחס התקשורתי לקורונה. כותב יותם זימרי, אין דבר מסוכן מתוכניות לכאורה לא חדשותיות. אמנון אברמוביץ' כולם יודעים מה הוא מוכר, אבל תוכניות הביניים, אלה הן שחצי חדשות, חצי בורק הזיתים, עלולות לעשות נזק אמיתי. כי בניגוד לתוכניות אקטואליה הארדקור, בתוכניות אלה, אם להשתמש בהגת צבאית, נפגעים הכי הרבה בלתי ומעורבים. הוא מתייחס פה לתוכנית שהייתה בערוץ 12, עם כותרת הישראלים שדורשים לעצור את מבצע החיסונים, כותרת ניסוי בבני אדם. מתייחסים פה לבקשה של ועדת הלסינקי הישראלית לבדוק את הניסוי, לא קוראו לזה ניסוי בבני אדם אלא זה מחקר, הניסוי כבר נעשה על ידי הכותרות של כלכליסט הלכו והשתנו. בהתחלה זה הניסוי בבני אדם, אחרי זה זה בלי אישור, אחרי זה זה היה מין איזה כותרת חלבית שבעצם לא ביקשו אישור מוועדת הלסינקי. כן, ואז יושב עודד בנעמי גם כן בחדשות 6 וראיתי את הנאום שלו ואיך עושים דברים כאלה, ואת יודע, הוא בן אדם מרשים, הוא היה דובר צהל, הוא היה קרן, הוא קריין חדשות, יש לו כל בס כזה שהוא בוקע מתוך הבלטות, וכשהוא מדבר על דברים איומים שהולכים לקרות עם פרצוף כועס, הוא איש גדול. זה אז בואו, אנשים רואים את זה, ונכנסת בהם פאניקה, לא, וזה תקשור, וזה קורה, תקשור זה בשביל לא עורר עניין. עיתונות אחראית, אבל לא, זה יש במשפט, הגנת העיתונות האחראית. אני לא בטוח שההגנה הזאת תעבוד במקרה הזה. יש דבר כזה, הגנת עיתונות אחראית? פעם זה היה אמת לשעתה. כן. ואז כשזה השתדרג מאמת לשעתה, בבית המשפט היום אמר, לא, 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 זה לא אמת לשעתה, זה הגנת העיתונות האחראית. כלומר, גם אם שיקרת, אבל עשית שיקרת באופן אחראי, לא תחויבו בלשון הרע. זה הלכה שהומצאה לכבוד אילנה. זה כולם אנשים שמתחסנים. אני אומרת לך, אני חותמת בלי לדעת, זה אנשים שהם הלכו להתחסן והלכו לקבל גם את המנה השנייה. התחסן, גיא מרוז שעשה את הסרט עם אורלי וילנאי על, על כל מיני, עליהם כל מיני השגות לגבי הקורונה. אני חושבת שזה היה השגות לגבי הטיפול בקורונה, אבל שם הבנתי שהביאו שם מנהל מבית חולים לניאדו, שאמר, אצלי, סגרו את מחלקות הקורונה, אין שם אף אחד, עכשיו המחלקה מתפוצצת. בשבתי כדוס הפאנל, אז אני אצטט מפרקי אבות, חכמים יזהרו בדבריכם. נכון.
זה הדבר, גם אם לא יבינו אתכם, וגם אם יהיו 10 או 20 או 100 או 200 או 1,000 אנשים שלא התחסנו בגלל הדבר הזה, כי הם לא בדיוק הבינו את ההפחדות, אז טוב יפה, אז אתם השגתם לעצמכם את הטראפיק ואת הכותרת הסנסציונית, אבל לא נזהרתם בדבריכם. ואחרי זה ידברו על מחדל החיסונים. עכשיו תשמע, שמחה, אנחנו הרי באנו, הבאנו אותך לכאן בשביל לדבר על הדברים החדשים שהתגלו במשפט נתניהו, בכתבי האישום. כל, איך, יש את התרגום העממי לכל יום בא הכלב. אז כל יום בא משהו חדש. אשכרה כל יום בא הכלב. זה, מה הכלב? הכלב האחרון, קודם כל, האם הגילוי שחקירת המשטרה החלה בכלל, לא, אתה יודע מה? בלבלתי את עצמי. מה קורה עכשיו עם כתב האיש? שאלה מצוינת. כן. שאלה מצוינת. אז באמת לא בלבלת את עצמך לחינם, בגלל שהוגשו אתמול כמה וכמה בקשות שונות על ידי פרקליטי נתניהו. דבר ראשון, תשובה לכתב האישום, שם, האמת היא, התשובה מצוינת בעיניי, אבל התשובה יותר נחמדה דווקא הייתה של אלוביץ', גם היא הוגשה אתמול, ובעיניי המשפט מפתח שנכתב ממש בהתחלה, אני אפילו שמתי אותו לי פה כדי שאני אוכל לצייץ, הוא אומר, הוא בכלל לא חשב שהוא נותן שוחד. עכשיו, זה נשמע מצחיק, אבל לא, באמת זה מאוד הגיוני, הוא לא חשב שהוא נותן שוחד. למה הוא לא חשב שהוא נותן שוחד? הוא התערב בכלי תקשורת שלו. למה? ההתערבות שלו הייתה בעיקרה ניסיון לאזן, ולו במקצת להשקפתו, את הקו הפוליטי של האתר, ואת הקו השלילי, הקיצוני, הקטנוני והמקומם, שננקט בו נגד ראש הממשלה, ובני משפחתו. זאת אומרת, יש לך כלי תקשורת, אתה קם בבוקר, ואתה רואה שאדם שבעיניך עושה הרבה למען עם ישראל, את יודעת מה? נניח שהוא גם חבר שלך, אבל גם לא צריך שהוא יהיה חבר שלך. וכלי התקשורת שלך, כל היום מלכלך עליו, ואתה אומר, חבר'ה, תאזנו, תרגיעו, תיתנו גם את הצד השני. זה שוחד. דעי לך, זה שוחד. אם את מסדרת שהקו של כלי התקשורת שלך לא יהיה עוין לראש הממשלה במדינת ישראל באופן לא מוצדק, נתת לו שוחד. אני אסביר לך למה בלבלת את עצמך ולמה אתה טועה למרות שאתה משפטן. כי עכשיו בגלל שאני משפטן. כן, כי עכשיו זה כבר לא סיקור אוהד, נדמה לי שעכשיו זה הענות חריגה. א', זה היה בקשה לסיקור אוהד, כי הם לא הצליחו להוכיח שהיה סיקור אוהד בוואלה. אז בגלל זה אני שואלת איזה כלב בא היום, כי עכשיו יש את ההיענות החריגה ויש את הבקשה לסיקור אוהד. עכשיו לזה יצטרף עוד כמה בקשות. בקשה אחת למחיקת סעיפים מכתב האישום. זה מאוד נחמד, צריך לראות את כל המספרים. אני לא זוכר אותם בעל פה. המון. אני לא זוכר אותם בעל פה. אפשר היה יותר פשוט להגיד מה לא. כי מתוך 315 מקרים שמופיעים בכתב האישום המתוקן, שבכלל לא הופיעו בכתב האישום הראשון, והפרקליטות נעמדה על הרגליים האחוריות שהם לא יופיעו, יש סיבה שהיא נעמדה על הרגליים האחוריות כדי שהם לא יופיעו. הסיבה היא כי נתניהו בכלל לא נחקר בעניינם. נו, אז הם יוכחו את זה באולם, בית המשפט, האם צריך לשאול? אז יש משפט מאוד ידוע שמתחיל ספר, מאחר ואת המומחית לספרות, את בטח מצטטת אותו מהזיכרון, מישהו כנראה הוציא את דיבתו של יוסף קופראה, נכון? כי כך נפתח המשפט של קפקא, שאומר, אתה תגלה כבר במשפט, על מה מאשימים אותך, זה בסדר, אל תדאג. וכך זה מתחיל, זה הפסקה הראשונה. שני דברים, אם מסתכלים על התשובה של פרקליטי נתניהו, בהמשך למה ששמחה אמר, שאלוביץ' אמר, אני רציתי לאזן, בואו נבין מה היה הראש של הבכירים שם, כן? הם כינו את משפחת נתניהו כלבים מתואבים, כן? והם ביקורת? בונה? כן, כן, זה עניינית. איזה כלב מתואב בא היום? והכינוי לנתניהו זה היה קים, על שם קים ג'ון און, השליט צפון קוריאה. השוואה ראויה. כלומר, מה בעצם קורה פה? יש לך מערכת תקשורת, אגב, די דומה לכמעט כל מערכות התקשורת בארץ, שרוב האנשים שם הם נעים בין הכי ימין קיצוני, זה כנראה כחול לבן, מפלגת העבודה, עליה השלום, ויש שם גם הרבה מרץ, הרבה רשימה משותפת. עכשיו, עצם זה שמבקשים משהו שהוא לא שלילי, אפילו ניטרלי, כן, כלפי נתניהו, זה כבר ברמת שעוריה ושוחד. עכשיו, אני כבר לפני 3 שנים עשיתי, אנחנו צריכים כבר לפרוש לפרסומות. אז רק דבר אחד, לפני 3 שנים עשיתי בדיקה איך סיקרו את וואלה בבחירות 2015, כן?
להגיד, היה סיקור אוהד, היה סיקור אוהד ליאיר לפיד, היה סיקור אוהד לבוז'י הרצוג, לציפי לבני, לביבי לא היה סיקור אוהד, היה סיקור מאוד מאוד עוין, ואחרי זה באמת השתנה סעיף, כן, לענות חריגה, אז בעצם מעמידים ראש הממשלה. לענות חריגה זה שלוש כתבות. שלוש כתבות חיוביות. ולכן שינו את הסעיף. כי שלוש כתבות חיוביות או כותרות לא שליליות אל נתניהו משפחתו בוואלה, זה נחשב וענות חריגה יחסית. מעגל הכשפים האכזרי של נתניהו, זה למשל כותרת אוהדת לנתניהו שהייתה. נפרוש לפרסמות, תודה רבה לך עורך הדין שמחה רוטמן מהתנועה למשילות ודמוקרטיה, אתה נשאר אצלי פה, אתה לא הולך לשום מקום, פרסמות ונחזור. קטעים איתי כן, מותו של אהוביה סנדק זיכרונו לברכה והמחאה והשאלות שהורה מסרבות לגבוה, ונמצא איתנו כאן אלישע ירד. ערב טוב. ערב טוב, שאתה עושה כמה פעולות מחאה, ואני מבינה שעשיתם דבר חמור מאוד ובגלל זה עצרו חלק מכם. תספר לי מה עשיתם. כן, זה חמור מאוד במדינה הזאת בלי קשר שאנחנו חיים, בעצם זה שיש לנו פעות זה כבר סיבה לרדיפה. כי הן מוזרות, נו. הן מוזרות, אנחנו לא שייכים פה לאליטה, אני לא יודע מה. הסיבה, המקרה שדיברת עליו היום, זה אחד מפעולות מחאה שאנחנו עושים, מחאה להריגתו של אהוביה סנדק, כתוצאה מניגוח של רכב משטרתי, של בלשי אמר שי ברכבו. אנחנו עושים פעולות מחאה ברחבי הארץ כבר חודש שלם, מאז האירוע הטרגי. אנחנו רואים פה על המסך, זה עשיתם בתל אביב, החלפתם שמות רחובות, הדבקתם עם מדבקה רחוב אהוביה סנדק. כן, הודבקו על כמה רחובות מדבקות שהחליפו את הרחובות למה שאנחנו רואים כאן, רחוב אהוביה סנדק, כתוב נער חלוץ עברי נהרג בידי בלשי אמר שי. זה עוד אחת פעילות מחאה שאנחנו עושים בשביל להראות לעם ישראל, להציף את הנקודה הזאת, נקודה הזויה, א', שהאדם שלנו זול, שבלשים התנגחו בכוונה ברכב, למרות שהם ידעו את ההשלכות של זה, או שלא היה אכפת להם מההשלכות של זה, וגם על כל הדברים שבאו בעקבות זה, כל המדינה פה, כל המערכות, מח"ש, המשטרה, כולם מתופפים שורות, מתייחים את זה בכל הכוח את מה שהם יכולים. נחשפנו כאן לפרשיות הזויות, סגן ראש מח"ש בעצמו קם, אומר, רשת מח"ש מנסה פה לטייח, מנסה פה להעלים ראיות, הבלשים שחשודים בהריגה, נחקרו פעם אחת בכל החודש האחרון, גם זה רק 3 ימים. אחרי המקרה, בזמן הזה היה להם אפשרות לטשטש ראיות, לעשות מה שהם רוצים, את הדוחות פעולה שלהם, הם כתבו רק 5 שעות אחרי זה. בינתיים חגיגה, והבחורים שהיו ברכב נעצרו, והיו שבועיים במעצר, ורק עד השתחררו. ועכשיו עצרו חלק מאלה שעשו את פעולת המחאה הזאת על השלטים. תגיד, מה נראה לך היה שם? האם אתה חושב שבאמת השוטרים התכוונו, אני לא יודע, לפגוע פיזית, הרי שאתה נוגח ברכב, אתה יוצא מנקודת הנחה שיכול להיות שמי שברכב השני עלול למות. כלומר, אתה מבין לי, יש לי המון ביקורת על המשטרה, אבל זה מדהים בעיניי, וזה אומר שעוצמת השנאה של השוטרים כלפי המתיישבים היא תהומית, אם הם בכלל, אם הם חשבו לעשות דבר כזה, באמת ביצעו דבר כזה, אבל מעניין אותי לדעת שאתה חושב. התשובה היא כן, ואני אסביר. השוטר, הנהג שהתנגח שם ברכב, אנחנו לא יודעים אם זה היה בתמיכה של התושבים הנוסעים האחרים ברכב, הוא התנגח בכוונה תחילה. צריך לדעת, הנגיחה הזאת זה נגיחה מקצועית, נגיחה שמלמדים אותם במשטרה. למשל, אם יש רוצח שמסתובב עם נשק יורה. למה אבל ברחו מהמשטרה? שנייה, נגיע עוד מעט לסיפור הזה. כרגע יש כאן סיפור של הריגה של נער, ואנחנו צריכים להתמקד בו. זה נגיחה מקצועית, אתה מגיע, נוסע מאחורי הרכב, נותן לו נגיחה קטנה בפינה, הרכב מתפרפר, עושה סלטות ומתהפך. הם עשו את זה בכוונה, זה ברור לכולם, על פי חוות דעת של רוחנת, בכל תנועה שהגיעה לשטח. שנייה, אלישה, בסדר. תראה, קודם כל, הדברים האלה הם באמת צריכים להיחקר. אגב, אני חושבת שתמיד שנהרג אזרח כתוצאה מפעילות משטרתית, אלה דברים שהם צריכים להיבדק. אבל אני רוצה, על מה שקורה עכשיו, אתה הראית את השלטי הרחובות שאתם הסבתם, וכמה אנשים נעצרו בגלל זה? 4 נעצרו, על מה? באיזה השחטת פני מקרקעין. עכשיו אנחנו רואים פה, הפעילויות מחאה שלנו נהפכות בשניות לזירת פשע, שמדובר בין הנגבות. אנחנו רואים פה בציוץ של לירן תמרי, הבוקר דווח שהמשטרה עקבה 4 קטינים לאחר שתלו מדבקות על שלטי רחובות בתל אביב, לפני מספר חודשים כחלק מהיום הבינלאומי למאבק באלימות כלפי נשים, מחאה חשובה מאין כמותה. פעילים ביצעו בדיוק את אותו אקט מחאה, ואיש לא הוקב או נעצר. זה מתחבר למה שדיברנו על שפי פז, כמובן. כן. וזה דבר מאוד חמור, כי חוק
שנאכף בצורה בררנית, בצורה פוליטית, זה, אתה גורם לאזרחים לאבד אמון בגורמי אכיפת החוק ובשלטון החוק, וזה מאוד מסוכן, וזה לשחק באש. אלישה, למה כן צריך להזכיר את זה בהגינות, כשמשטרה פונה אליך ומבקשת לחקור אותך או לדבר איתך, או זה, אתה צריך להיענות לבקשה הזאת. זה ברור. בינתיים מה שאנחנו רואים שהמשטרה מתייחסת לכל פעולת מחאה הכי לגיטימית בדורסנות הכי קשה שהיא יכולה להפעיל. ארבעה חברים שלי שחיפשו בפייסבוק ברשת את הכתובות שהשוטרים שהיו ברכב שנגח, שעדיין מסתובבים חופשי ולא נחקרו, חיפשו את הכתובות שלהם בפייסבוק בשביל להפגין מול הבית שלהם, הליך דמוקרטי שיכול לקרות במדינה דמוקרטית. עצרו אותם, לא הזמנה לחקרה, לא כלום. חבר שלי הלך למרפאה, הלך אפילו בלי סוודר. הלך לשם, הגיעו אליו שוטרים, אמר שי, עצרו אותו, בוא אתה עצור. שופט בית המשפט גלגל אותם מכל המדרגות, אמר, זה חופש ביטוי, מעצר זה כלי מניעתי ולא ענישתי, ונזף בהם וכו' וכו'. אבל אנחנו רואים שההתנהגות שלהם משולחת כל רסן. כנראה שיש הבדל בין מי שמפגין, אם זה מפגינים מהשמאל או מפגינים מהימין. יש הבדל מסוים. תודה רבה. אנחנו צריכים להיפרד. העניין של הבריחה. העניין של הבריחה. מה דעתך על זה? שוב, אנחנו לא יודעים מה שקרה שם. הרבה דברים עדיין חסויים, ואנחנו מחכים שיחשפו את המצלמות רכב. המשטרה מסרבת לחשוף את המצלמות רכב, כי כנראה יש להם מה להסתיר. חקירה, חמור, חמור מאוד. תודה רבה לאלישה ירד. אנחנו פורשים לפרסומות, ואחרי זה יהיו פה עוד אנשים. אולי עוד שלטים מאחורי הגב. מחר יושבע בארצות הברית נשיא חדש שאיננו טראמפי שלי. וושינגטון, אמריקה והעולם כולו נערך להשבעה, ונמצאת איתנו כאן אורלי קידר, פרשנית לענייני ארצות הברית. שלום אורלי, ערב טוב. קר לנו פה, אבל יהיה יותר קר בארצות הברית. אבל תמיד קר בהשבעות של הנשיאים האמריקאים. נכון, את יודעת שזה מסורת עוד מימי רגן מ-81 שהם התחילו לעשות את זה בנשיונל מול. אז לא יודעת אם הוא חשב עד הסוף שהולך להיות כזה קר. מי, רגן? כן. נכון, והם צריכים... ראיתי שהם שמו דגלים, הרי אין אנשים בגלל הקורונה. אנחנו נדבר על זה בדיוק כמו הולך להיות, כן. אז נדבר מה? על ההשבעה של ביידן? נתחיל בהשבעה, קודם כל, אם צפוי משהו חריג ויוצא דופן. לא נראה לך שהגזימו קצת עם ה-30,000 אנשי משמר לאומי? אני חושבת שזה הכרחי אחרי שלא היה כלום בשישי לינואר, והם הצליחו לפרוץ הקפיטול, אז הם עושים את המעשה שכמובן הוא נראה מוגזם לנו, אבל זה לא מוגזם ברמה שלהם. 25,000 משמר לאומי, אלפי שוטרים, לא רק בקפיטול, אלא גם בכל רחבי ארצות הברית, הם מתכוננים להפגנות מסוגים כאלה ואחרים, אז הולך להיות מאוד מעניין, אבל גם הולך להיות בתקווה מאוד מאוד בטוח. כמו שאמרת, 200,000 דגלים פרוסים לקראת מחר, ההשבעה של ביידן הולך להיות ב-11:30 שעון ארצות הברית, 6:30 בערב שלנו. הנושא הולך להיות אמריקה יונייטד, אחדות באמריקה, זה הולך להיות האתגר הכי קשה של ביידן, חוץ מהקורונה, בעצם לנסות לאחד שני פלגים מאוד חזקים בעם. את הדמוקרטים ואת הדמוקרטים היותר רדיקליים. אני חושבת שמשני צידי המפה. אבל איך הוא יעשה את זה? הרי כן, הוא בוא נגיד, הוא לא מפריע לתהליך ההדחה של טראמפ, וגם אפילו לא אומר, תשמעו, אנחנו לא נעשה אימפיצ'מנט אחרי שהוא כבר עזב את משרתו. כן, אבל משהו קרה מאוד מאוד חמור בשישי לינואר. קרה משהו מאוד חמור בשישי לינואר, טראמפ אחראי לזה, ולכן זה בסדר לקבל גם את העונש של זה. לא שונו בכלל במחלוקת, חייבת לציין. זה קרה. אני חולק על זה, לא. הוא ליטרלית עמד שם ודיבר, ואמר שבוא, אני אלך איתכם לעבר הקפיטול, אנחנו נכנע. לא, הוא אמר, הוא דיבר על הפגנה שקטה, אוקיי? הוא בסוף דבריו, הוא אמר את זה בפירוש. זה כמו שרלוטסוויל, שיבטו את הדברים שלו. כל הכבוד, גלעד, במשך חודשים הוא אמר שכל הקנה של הבחירות זה מזויף, זה לא אמיתי. סליחה, הילרי קלינטון אמרה את זה לפני חודש. הילרי קלינטון עדיין אומרת שהבחירות נגנבו. הוא דיבר על חברת דומיניאן שלא קרה שום דבר. היא אמרה שהבחירות נגנבו ממנה. אבל אף אחד מהתומכים שלא פרץ את הקפיטול, נאמבר 1. דבר שני, לא הבנתי, אבל בגלל... דבר שני, כל התביעות שנעשו, ואתה יודע מה, גם אם יש בעיות בבחירות, כל תביעה שנעשתה בבית משפט בארצות הברית, הלכה.
נזרקה מהמדרגות. לא, הוא דיבר לא יפה, טראמפ. השופטים לא הקשיבו לעדויות, וזה לא הגיע לבית המשפט העליון. אוקיי. אני מאמינה במערכת המשפט האמריקאי, שגם רפובליקנים נמצאים שם בטופ של הטופ, ואני לא מאמינה שזה מה שקרה. לא, מה זאת אומרת? בית המשפט העליון, רגע, רגע, אנחנו עכשיו לא הולכים לדבר עכשיו עם ביידן ונשיא כשר או לא. לא, אבל להגיד שהוא אחראי לזה, זה פשוט לא נכון. כיוון שהילרי קלינטון במשך 4 שנים, וכולל גם ה-CNN, שהם אמרו שהבחירות האלה... 3 שנים חזרו על השקר של הקולוז'ן. בוא נחזור שנייה. אז אני רק אומרת שייתכן שלהגיד שהבחירות נגנבו, זה לא מספיק כדי לחולל מבורות אלימות. קודם כל, היא לא אמרה את זה כשהיא הייתה נשיאה, וזה לא רלוונטי. אפשר להגיד הרבה דברים, אבל תיאוריות קונספירציה הוא כבר שחרר לאוויר, וזה עשה את הנזק שלו. בוא נעבור שנייה, אני אקח את זה, אני אחזור שנייה למה שהולך להיות. לא, את יודעת מה, בוא נלך על משהו שקשור אלינו. אנחנו יודעים שאחד הגופים שהם גופים רפובליקאים, שהיו אמורים לעודד את הרפובליקאים להצביע לדמוקרטים, שזה סוג מוזר מאוד של רפובליקאים, לינקולן פרויקט, נזכר על ידי גדעון סער כדי להיות יוצא הבחירות שלו. מה את יודעת עליהם? קודם כל, לפני שנדבר עליהם, חשוב להבין, זה לא פעם ראשונה שלוקחים יועצים בעצם פוליטיים אמריקאים לפוליטיקה הישראלית. נתניהו עשה את זה ב-96 עם ארתור פינקלשטיין, ויה, לקחו ג'רמי ברד ב-2015, סליחה, וגם ג'ון מקלקלן שהולך עוד פעם לייעץ לליכוד השנה. אז זה לא משהו חדש שמשהו עשה. מה זה החבר'ה הרפובליקאים של פרויקט לינקולן? בעצם בסוף 2019 הם התאגדו כמה חברים מהמפלגה הרפובליקנים, יועצים אסטרטגיים כמו סטיבן שמיט, שבעצם ניהל את הקמפיין של ג'ון מקיין ב-2008, ריק ווילסון, ג'ורג' קונווי, בעלה של קליאן קונווי, שזה סיפור מטורף, ובעצם יצרו את הארגון הזה על מנת לשכנע בעצם רפובליקאים, או אלה שהצביעו לביידן, להעביר את הקולות שלהם, לביידן. עכשיו, הנה הדבר המדהים. נכון, הם קיבלו תעודה מאוד מאוד גדולה ברשת, היה להם סרטונים מאוד ויראליים. השאלה האמיתית, האם מה שהם עשו באמת עזר? ואני פה להגיד לכם, כנראה שלא. איך למה? איך יודעים? קודם כל, נעשו ממש, ממש לאחרונה כמה מחקרים שאמרו שכנראה זה לא. נגיד למה. קודם כל, אם המטרה היה לקושש קולות, זה לא עבד. טראמפ קיבל יותר קולות ב-2020 מאשר ב-2016. הרבה יותר, 14 מיליון יותר. דבר שני, נכון, ביידן קיבל פי 10 יותר, כנראה בגלל העניין של הקורונה, שהם הצביעו גם במעטפות, אבל זה מה שקרה בסופו של דבר. וגם יכול להיות שאת יודעת, יותר אנשים יצביעו לביידן. אתמול היה סקר ב-NBC שמראים ש-90% מהרפובליקנים הם תומכים עדיין בטראמפ. כלומר, הניסיון לתקוע טריז בין טראמפ לבוחרים הרפובליקנים לא בדיוק, אבל... אני אגיד מעבר לזה עוד נקודה. הם גייסו המון, מיליוני דולרים. 67 מיליון דולר הלכו ל7 קמפיינים על מנת להפוך 7 מושבים רפובליקנים לדמוקרטים בסנאט. מתוך השבעה הצליחו להפוך 0. השאלה, מה יקרה עם גדעון סער? האם הם ישנו טקטיקה? זה הרקע על יד קצת שונה. זה מערכת בחירות שונה. מה הולך לקרות? הולך להיות מעניין איתם. תודה רבה לאורלי קידר. אנחנו נפרוש לפרסומות ואחרי זה... תהיה לנו דוקטורית אמיתית פה בתוכנית. דקה, כמה אני אוהבת תארים אקדמיים, כי לי אין. פרסומות ונשוב. מי שלא מדבר בשפה המרב מיכאלית של הציבור רוצה ורוצים נקודה... עוד כאילו לא עשה התקדמות מימיו, אבל יש כאלה שפשוט חקרו את הנושא ורצו לדעת האם יש השפעה לשפה, למגדר של השפה, על הישגים אמיתיים של אנשים אמיתיים בעולם. והאישה הזאת היא דוקטור תמר קריכלי-כץ מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, שאת עשית מחקר עם שותפתך טלי רגב. נכון. וספרי לנו מה גילית, אולי במקום לצעוק ולהתווכח, אז נדע אם בכלל צריך. אז אני אגיד שמה שעניין אותנו זה איך שפה משפיעה על התנהגות באופן כללי, והתמקדנו בחלק הזה בדוגמה של השפה הממוגדרת. וכמו שאת בטח יודעת, שפות נבדלות בשאלה אם הן ממוגדרות או לא. כן. אז למשל, אנגלית לא ממוגדרת ועברית כן ממוגדרת. גם צרפתית ממוגדרת, יש נכון, בטח עוד לא כמה. מעט שפות. כן. והדבר הראשון שעשינו היה לבדוק קורלציות מאוד פשוטות בין השאלה אם מדברים באותה מדינה בשפה שהיא ממוגדרת או לא, לבין ההבדלים במתמטיקה בין נשים וגברים באותה מדינה. וראינו בהתחלה שכן, זאת אומרת שדף במדינות שבהן השפה היא ממוגדרת, הפערים בין נשים לגברים במבחני פיזה ובמתמטיקה הם יותר גדולים,
מאשר במדינות שבהן השפה היא לא ממוגדרת. ואמרנו, אוקיי, זה מעניין להתחיל, אבל זה כמובן לא מספיק. זאת אומרת, באנגלית הפערים בין גברים לנשים הם יהיו יותר קטנים בציוני? בממוצע בשפות כמו אנגלית. אוקיי. אבל אמרנו, זה מעניין, אבל זה לא מספיק. כי למשל, אולי שפות משקפות תרבות, ולכן הפערים האלה הם תוצאה של התרבות או של משהו אחר שמשתקף גם בשפה וגם בציונים במתמטיקה, אבל השפה לא מייצרת את הפערים. ולכן חשבנו להוסיף ניסוי, ואת הניסוי עשינו כאן בישראל. והאמת שהוא היה מאוד מאוד פשוט, בטח בשלב הראשון שלו גייסנו משתתפות ומשתתפים להשתתף בניסוי. אתם, אני רוצה לקצר, אתם השתמשתם, ניסיתם כמה צורות של פנייה. נכון. פנייה בנקבה לגברים ולנשים, למבחנים, פנייה בזכר. נכון. פנייה עם הלוחסנים והנקודות, ופנייה ברבים. בלשון רבים, נכון. ניטרלי. נכון. ועשיתם את זה על, על מתמטיקה. מבחן שהוא כמו מבחן הפסיכומטרי במתמטיקה. על תחומים, תחום אחד שאנחנו יודעים שגברים מצטיינים בו יותר, שזה מתמטיקה. תחום אחר שידוע שנשים מצטיינות בו יותר, שאמפתיה, אני לא יודעת איך בודקים את זה. כן, ברור. והשלישי, משהו שנחשב ניטרלי, כמו פילוסופיה ואומנות. בדיוק כך. מה מצאתם? אז מצאנו ש... פילוסופיה ואומנות נחשב ניטרלי? שגם גברים וגם נשים יכולים להיות טובים. או יותר ניטרלי מלא ניטרלי. להשוואה למתמטיקה ש... או לקטע קריאה לאמפתיה ורגשות. אז ניסינו לבחור שלוש משימות, שאחת היא באופן סטריאוטיפי יותר נשית, אחת יותר גברית ואחת קצת באמצע. אז אני אתחיל עם המתמטיקה. אז במתמטיקה, כשפנינו לנשים בנקבה בהשוואה לזכר, הן הצליחו פחות, והן גם השקיעו פחות זמן בכל שאלה. זאת אומרת, הן התאמצו פחות. הן גם הביעו עמדות יותר דומות למתמטיקה זה לא בשבילי, או מדע זה לא בשבילי, בהשוואה לכשפנינו כשפנינו אליהם בזכר, בהשוואה לכשפנינו אליהם בנקבה. כשפנינו אליהם בזכר רבים, זה בעצם הכי טבעי מן. זאת אומרת, הן גם הצליחו, קצת יותר מאיך שהן הצליחו כשפנינו אליהם בנקבה, והן גם הביאו עמדות שאומרות, מדע הוא גם בשבילי. גברים נפגעו טיפה כשפנו אליהם בנקבה היחידה, בהשוואה לזכר. אמרנו שזה מעניין, אבל זה כמובן רק חלק מהתמונה, כי מעניין מה קורה במשימות שהן הפוכות, שאנחנו חושבים עליהן בדרך כלל, כאילו נשים יותר טובות בהן, ונתנו להן קטע קריאה על רגשות ואמפתיה, ושם גילינו את התוצאה ההפוכה, שבעצם כשפנינו לנשים בזכר יחיד, זה טיב אימן בהשוואה לנקבה. זה כאילו הנחיח את זה של הנשים, אבל הסטריאוטיפ הוא שאני טובה יותר. את יודעת, כשראיתי את התוצאות, פשוט אי אפשר את כל המחקר, אז גיליתי ש... יוצא שכל צורת פנייה יש לה השלכות שונות. זאת אומרת, נגיד אם רוצים לבחור צורה אחת שהיא תהיה כזה מיטבית לכולם, בעצם המחקר יוצא אין. נכון. אין. את יודעת, זה קצת כמו שאני אגלה לך שאיך שמסדרים את הארכיטקטורה של הסופר משפיעה על מה שתקני. אבל תמיד תהיה ארכיטקטורה, נכון? תמיד תסדרים משהו לפני משהו, ולכן משהו תמיד ישפיע. אני חושבת אבל שלפחות במחקר שלנו, הפנייה ברבים, גם לנשים וגם לגברים, הייתה, היא לא פגעה בגברים בהשוואה לזכר יחיד, והיא לא, והיא יחסית היטיבה עם נשים. את יודעת מה שמחתי לגלות במחקר שלך? אני חושבת שגם, שאם הפתרון הוא מכוער, אז לא צריך להשתמש בו, שהכיעור זה סיבה, נגיד, מדברת על הלוחסן. על הלוחסנים ועל הנקודות. אני אומרת, כשאני רואה את זה, זה דוחה. אין לי איזה משהו עקרון. זה גם בלתי קרי. כן, זה משבש את זה. לאורך זמן, אי אפשר לקרוא דבר כזה. נראה לי שאת גם אומרת. אני לא יכולה להביא איזה משהו עקרוני או אידיאולוגי נגד זה. את רואה את עצמך כותבת ספר עם נקודות. לא, זה מכוער, זה מכוער, זה דוחה. לא יכול להיות, זה גם, אני חושבת שזה גם במתמטיקה בכלל, שאם הפתרון הוא מכוער, אז כבר חושדים בזה שהוא... אני חושבת שמה שזה עושה זה שזה מייצר עומס קוגניטיבי. זאת אומרת, מעבר לרגע ש... וזה גם לא יעיל במחקר שלך. אני חושבת שזה מייצר מין תחושת בלבול ועומס שהיא לאו דווקא. הנה, כמו תראו פה את הפונטים היוניסקסיים האלה. א', זה לא בעברית. יכול להיות שזה משרת מטרה אידיאולוגית נעלה. לא, בזה גם לא מבינים כלום. אבל זה דוחה. אני רואה פה פשוט ברוכות הבאה. לא יודע. את יודעת מה עוד ראיתי במחקר? שאני חושבת באמת, אוקיי, אנחנו רואים, אנחנו רוצים למצוא איזו צורת פנייה שהיא תהיה הכי יעילה. בוא נגיד ככה, יעילה. אני אסתפק ביעילה. או מועילה, זאת אומרת, מטיבה עם כולם. או עם הכי הרבה אנשים. אני, הסטנדרטים שלי נמוכים מאוד שיהיה יעיל. אבל ראיתי בכל הדברים האלה שאת ראית, אני חושבת אולי ההתרכזות בזה, ההתמקדות בזה, יכול להיות שהם מפספסים משהו, כי מה שכן עלה מהמחקר, שבכל מקרה, בנים יותר טובים במתמטיקה, איך שאת לא מסתכלת על זה. אז אולי אנחנו משקיעים הרבה יותר מדי זמן בגינון. אבל, אני אגיד אבל. גם בסייב, גם במתמטיקה. בנים יותר טובים במתמטיקה בעולם שבו אנחנו חיות. אנחנו פשוט לא יודעות. זאת אומרת, התשובה היא שאנחנו לא יודעות מה היה קורה בעולם אחר. יכולתי לענות לך בדיוק הפוך ולהגיד לך שימי לב,
שזה נורא מעניין שמספיק שאני משנה את השפה כדי שאנשים תצמצמנה את הפער בכמעט שליש. אגב, מה ההסבר? כאילו מה ההסבר, לא יודע, לדעתך, שעצם זה ששינו את השפה גרם לצמצום פער? אז אני חושבת שההסבר הוא אפילו לא רק על שפות ממוגדרות, הוא בכלל על שפה ומה היא עושה לנו. אז אני חושבת ששפה, גם במבנה שלה וגם באיך שפונים אליי, פותחת אצלי איזשהו תסריט. אז אם פונים אליי ויש מחקרים שראו את זה לגבי מאפיינים אחרים של שפות, כמו איך השפה מתייחסת לזמן, או שפות נבדלות גם באיך הן מייצרות היררכיות, אם יש גוף כזה כמו אוסטד בספרדית. יש כל מיני הבדלים בין שפות, והדברים האלה כאילו פותחים אצלנו איזשהו תסריט אחר לגבי איך להתנהג. וזה לא מפתיע, אם תחשוב על זה, כל עולם הפרסום בנוי על דבר כזה, שהפריימינג משפיע על איך שאני מתנהגת, על המוטיבציה שלי, על מה שאני רוצה, על מה שאני לא רוצה. אז אם אני עושה פסיכומטרי ואני מדמיינת שהמבחן הוא לבנים, כי פונו אליי בזכר יחיד, אז אולי אני פשוט משקיעה פחות זמן, ככה זה נראה במחקר שלנו. אולי אני מרגישה, טוב, בסדר, זה פשוט לא בשבילי ומתיישת. אולי אני אומרת, בעצם זה נכון שאנשים פחות עובדים. אבל זה אגב נורא יפה שאנשים, לדעתי, בגלל שהלוחסנים והנקודות פשוט אף אחד לא אהב את התוצאות. אני מקבלת את הראשם שאת לא אוהבת את הלוחסנים והנקודות. תראי, אני קודם כל, רגע, עכשיו הולך לבוא קטע שמשהו. אני אומן, אני סופרת, אני כותבת. אז א', בעיניי יש חשיבות לאסתטיקה. אגב, בעיניי יש גם חשיבות למסורת תרבותית. העברית, כל מיני שפות, ופה זה העברית היא לא יוצאת דופן. הן מצאו לעצמם באמת את הצורה שבה קהל מעורב יכול להבין שכולו כלול בפנייה. וזה יהיה בכל שפה ממוגדרת. ואני אומרת, לאורך אלפי שנים של עברית, שפה שהיא משתנה, והשתנתה מאז התנך במקומות מסוימים כן ובמקומות אחרים פחות, היא מצאה את הדרך שקיבלה הסכמה תרבותית מאוד רחבה על מה זה פנייה כללית. ואני אומרת, הקטע של לנסות להגיד, ייצרו, אני נעלבת מהמסורת הזאת שמתבססת על הסכמה ועל הבנה של הרבה מאוד אנשים של דוברי עברית, וכל מה שעשיתם היה לא נכון, והוא דיכא אותנו, והוא גרם לפגיעה בציונים של אנשים ובתחושה של אנשים, אז עכשיו אנחנו, הופ, שלק, נמציא שפה חדשה. תשמעי, אליעזר בן יהודה, כשהוא היה בראש ועד הלשון העברית, גם הוא קטע, הוא ניסה, או כל מיני, אני חברת האקדמיה ללשון עברית, אתה מציע מילים, חלק נקלטות, חלק לא נקלטות. אתה לא הולך עם נבוט בראש ואומר לאנשים, עכשיו מה שאתם עושים זה לא בסדר, ואני עכשיו, וזה אחרי שיושבים שם חוקרים עם מקורות תנכים והם מוצאים את זה. בעיניי שזה אקט שהוא אלים, כי השפה והבנה של אנשים מבוססת באמת על יחסים ועל מסורת ועל הבנה מאוד רחבה. ואז ברגע שאומרים לי, וואו, את שוביניסטית, את מפלה, וגם נעשה לך את הדבר המכוער הזה ואת הפונטים המכוערים האלה, אני מרגישה שיש פה אקט של כפייה ושהוא יוצר בעיות חדשות לפני שהוא פותר משהו שיכול להיות שהוא לא ייפטר אף פעם, וזה נטייה שונה של גברים ונשים לתחומי עניין שונים. לא, אבל אפשר לפתור את זה. פשוט לעבור, במקום פנייה בלשון זכר, פשוט פנייה בלשון נקבה. לא. היה, לא, באופן כללי. אני אומר באופן כללי, כמו שרשום בטופס במבחן. לא הייתה לזה הסכמה. כן. לא. סליחה, תמשיך. לא, אני אומר, אז קודם כל זה מקרה מבחן, אפשר לראות באמת אם לאורך זמן יהיה איזשהו שינוי כיוון מצד הדברים. לא, אתה לא... באמת... אני אגיד, יש דברים... לי באמת לא מפריע. יש דברים שהשינוי צריך להיות הדרגתי, והוא צריך להיות מוסכם על כולם, ויש דברים שהם באים כרם ביום בהיר, וזה אראל סגל ושרה בק, שהם עכשיו רוצים להתחיל את התוכנית שלהם באולפן בירושלים. תודה רבה לך, דוקטור תמי קריכלי קץ, ושלום. לחברינו היקרים אראל סגל ושרה בק שיושבים באולפן מחומם בירושלים ולא נושב עליהם קור.